רון, איפה אתם? יזהר. מי עוד חסר לנו? נאור, נאור גלילי. בוא. אמרתי, אני אשאיר את ההשקעות לסוף כדי לשמור על המתח. איפה יש? קרוב אליי, קרוב לאש. טוב, אני זכרתי את השאלות בעל פה, אז אני אקרא אותה מהדף. יזהר, תחיל איתך. מה עם נדבג? סתם, סתם, די, מספיק עם זה. עברת המון בתחום ההשקעות, יזמות, גם נדבג, גם קוביד, אבל נשאל את שאלת הטכנולוגיה שמעניינת אותנו. ישראל מן הסתם לא הייתה מעצמה גדולה בתחום הרכב, סוסיתה במקרה הטוב, והנה הפכנו מוביט, ווייז, להיות מעצמה. ממה שאתה רואה, שומע, גם אוהד ספורט, אדום בנשמה, מה שנקרא, הפועל, כן? יש לישראל סיכוי להפוך באמת למושג הזה שאנחנו מגדירים אותו ספורטס טק ניישן, ואני משקיע את זמני ומרצי עם צוות קולוסיום כל כך הרבה שנים. יש לנו סיכוי לעבור לספורטס טק ניישן? לחלוטין. קודם כל תודה אורן על ההזמנה ושפו על כל ההישגים, ואני חושב שכמי שמסתכל עליך שנים, הנה, אתה בנית את הפלטפורמה בעצמך, אתה ואחרים שאיתך, אז כל הכבוד לכם. והתשובה למה ששאלת היא בדיוק מה שקרה בעולם הרכב. אנחנו כנראה לא נבנה פה את הרכב החשמלי או המתקדם הבא שיכבוש את העולם. אנחנו גם לא נבנה פה, כנראה, אני מתנצל בפני הרבים והטובים שנמצאים פה, את ברצלונה. אנחנו אולי לא נבנה פה, לפחות לא בשנתיים שלוש הקרובות, גם לא את מנצ'סטר סיטי ואחרות, אבל אנחנו כן נבנה פה אומה שמנצחת בכל מה שקשור בשירותים, בטכנולוגיה, במוצרים שהספורטאים ברחבי העולם יכולים לצרוך. כמה יש היום? כ-300 חברות שעוסקות בספורטק בישראל. ועוד הרבה שמשפיעות על עולם הספורט. ועוד הרבה שמשפיעות. יש לנו פה את אביב מ-WSC שהם מובילים בשוק, ופיקסלות שהם מובילים בשוק, ואייל ארד שהיה פה בפאנל, אבל יש גם הרבה אחרים שמשפיעים על עולם הספורט. הנה, אביב ואייל, שני יזמים מדהימים בעולם הספורט שאני אוהב ומעריך ותומך. אהלן, אביב. כן, טוב לראות. הלאה, נהיה. אז כן, בהחלט כן, אנחנו מגדלים פה דור חדש של מנהלים ויזמים, אוהבי ספורט דרך אגב, שמבינים עניין. ראיתי פה קודם בלוגוים של החברות הגדולות חברה בשם LiveU למשל, וזה נכון מה שאתה אומר, כי החברה יכולה להתחיל בתחום מסוים, ואחרי זה להחליט או להגיע לזה שהלקוחות מחליטים שהיא גם חברה בתחום הספורט. כשאנחנו הצבענו על מכירת LiveU, היו כשליש מההכנסות שלה בתחום ספורט, שידורי ספורט, בעיקר בארצות הברית, קצת באירופה, קצת במקומות אחרים, ואפילו בישראל. כך שאני חושב שלאורך כל המחסנית הזאת שמשרתת, מוסרת טכנולוגיות, מוצרים, כל מה שקשור בעולם ספורט טוב יותר, יש לנו הרבה מה להגיד, ואני בטוח שאנחנו כבר מגיעים בדרכנו לשם. וניקח את LiveU. LiveU נמכרה לפני 3-4 חודשים, אולי קצת יותר. נמכרה פעמיים, פעם אחת לפני 2.5, פעם שנייה לפני מספר חודשים, ואולי הפעם השלישית בדרך. יאללה. קלמן, השקעות בספורט, מן הסתם זה לא רק בטכנולוגיה, אצלכם אתם תומכים בהרבה מועדונים, תומכים בספורטאים, מאמצים אותם, רואים את זה גם בנבחרת וכולי. תשתף אותנו, הנה קצת כפיים, זה גם חשוב, זה מוביל. מהם השיקולים שאתם שמים לנגד עיניכם? השיקולים הם קודם כל יש לנו אהבה לספורט, בואו נתחיל מזה, אחרת זה לא היה מתקיים. את האהבה לספורט אנחנו תרגמנו בזה שאנחנו אימצנו קבוצות מכל מיני ענפים. כשותפי למשל הוא שחקן כדוריד, אני שחקתי פעם כדורסל. דרך אגב, הכדורגל, נבחרת ישראל והפועל קטמון ירושלים, זה בעצם כך. הפועל קטמון זה מתוך אהבה וכבוד לאותם מועדים שבנו מועדון, ודרך אגב זה המועדון לתפארת מדינת ישראל, כי זה המועדון החברתי ביותר שאני מכיר בארץ, ואין לו מתחרים בכלל בקטע הזה. והנושא הזה נגע מאוד לליבנו, ואנחנו מלווים אותו, דיווינו אותו מהיום הראשון, עד שהשנה הם עלו לליגת העל, ואז נפרדו דרכנו, אבל מה שכן, המשכנו לאמץ גם את הנוער, גם את הילדים ואת הנשים. את זה אנחנו ממשיכים הלאה, כי זה החלק החברתי, זה ממש הדבר שבעצם מעניין אותנו. עכשיו, אני חושב, ודרך אגב, אני נמצא בין היתר בעמותה שנקראת ערכים בספורט. החלום שלי לעתיד הרחוק זה בעצם להפוך את מדינת ישראל,
או את החינוך בארץ למה שאמריקאים תמיד, הנושא של, נו, לא, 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 הפייר פליי. הפייר פליי זה אצל האמריקאים חלחל בעצם לכל המוסדות ולכל הרבדים, שבעצם האמריקאים לא נדחפים לא בתור, כי יש להם את המושג של הפייר פליי. אף אחד לא יחתוך אותך בדרך, ואף אחד לא יעקוף אותך מימין ולא משמאל. גם פה בתור במזנון. יכול להיות. אז בוא נאמר כך, שבסך הכל הכללי, הנושא של הפייר פליי, החלום שלי שזה, בוא נאמר, יחלחל בארץ לכל התרבות הישראלית. הלוואי, אז לקחנו פה משהו, פייר פליי. עוד מילה אחת, נבחרת ישראל בכדורגל זה בעצם הדבר היחידי שעל חשבון נושא של לא של תרומה לקהילה אלא פרסום בלבד. שזה גם מבורך, זה בסדר גמור. עכשיו, אחד הדברים שאנחנו כן האמנו בהם, שברגע שאנחנו ניכנס להרבה קבוצות, זה יסחוף אחרינו חברות שיתחילו להבין שמהדבר הזה גם אפשר לצמוח ואפשר להרוויח את המותגיות של כל חברה וחברה. וזה לדעתי מה שקרה בשנים האחרונות, שהרבה מאוד חברות נכנסו והתחילו לתרום. דרך אגב, רואים בארצות הברית הרבה מאוד גופים פיננסיים, נותנים ספונסר שיפ לספורט, לאצטדיונים וכולי, מאוד מאוד פעיל. אז רון, אני עובר אליך, תודה קלמן. מזל טוב על הכניסה לתפקיד ולתחום החדש, מזרחי השקעות, חבר'ה כפיים לרון, פתח תחום השקעות, משוגע על ספורט, את זה אני יודע, נשמח לשמוע, אנחנו קצת רוצים לשמוע מה שנקרא show me the money, איזה השקעות הבנק עושה, איפה זה יכול לפגוש את עולם הספורטסטק, כי אני יודע שקילומטרים על האופניים אתה שורף, אבל בוא תשרוף קצת כסף. אחלה, אז באמת תודה רבה. באמת יש לי את הכבוד להקים ולנהל את זרוע ההשקעות הריאליות של בנק מזרחי, מזרחי אינבסט. בעצם זו יחידה שהוקמה לפני כמה חודשים ויש לנו השקעות של, נעשה השקעות של כמיליארד, מיליארד וחצי שקל, הרבה כסף לשרוף כמו שאתה אומר. ההשקעות שלנו הולכות להיות על כל הקשת של החברות, מחברות סטארט-אפ ובשביל זה אנחנו פה, עד חברות ישראליות בוגרות, מתחומי נדלן ותחומים מסורתיים יותר. בהחלט בעולם של ההייטק אנחנו שמים מאוד דגש מאוד מאוד חזק גם בעולם ההשקעות אבל גם בבנק באופן כללי. אני חושב שאנחנו אחד הגופים היחידים היום בארץ שיודע לתת בטרם שיט אחד לחברה אחת טרם שיט שנותן גם אקוויטי וגם הלוואה גם ונצ'ר קפיטל בטרם שיט אחד. אנחנו בהחלט רואים את זה כמשהו מאוד מאוד חשוב מבחינתנו בכלל, כל האספקט הזה של לעזור לקהילה. אני בטוח שאיזר אחרי שנים, הרבה שנים ב-VC ועכשיו שוב ב-VC וכולי, מאוד מה שנקרא חיכה, הרבה VCs חיכו שהמוסדיים ייכנסו להשקעות בסטארט-אפים וזה די מדהים לראות את זה. נכון, אנחנו גם נפגשנו ואנחנו נעשה דברים בעתיד הקרוב ביחד, אני מקווה. נפגשתם פה שאני אדע אחרי לא, זה... לא, גם בעבר וגם פה. הבנתי, הבנתי. בסדר, רק לדעת. תודה. כן. תיווך קלמן, בסדר. ואני יכול להגיד לך גם שעשינו... אני לא אמרתי, זה קלמן אמר תיווך. עשינו גם השקעה בחברה שנקראת ברוקס קרט, שנותנת שירותים פיננסיים לחברות, בעיקר סטארט-אפ. גיל קרט, באמת כדי לתת את כל המעטפת הזאת שהסטארט-אפים צריכים, כל האספקט המימוני. מדהים. נאור מקבי, נאור גלילי. יפה, טוב, את מכבי כולם מכירים, את נאור, הרבה מהספורט מכירים, חדשנות, דיברנו על חדשנות טכנולוגית ותמיכה וספונסר, אבל יש גם חדשנות שהיא ארגונית בתוך האיגודים. היה לי העונג להיות בישיבת בורד של מכבי, פתאום שמעתי איגוד הנינג'ה, התאחדות, מדליק, מה זה? טוב, זה לא רק נינג'ה, זה בכלל, אנחנו לפני כשש שנים הובלנו איזשהו מהלך, קודם כל, מה שנקרא... לקדם את כל מה שקשור לקבוצות מכבי בישראל ברמת החדשנות. אז כל הקבוצות של מכבי בישראל הצענו להם פלטפורמה שהכל על חשבוננו כמובן, שהיא הקמת אפליקציה לכל קבוצה וקבוצה. מה זה מספרים? מה זה כל קבוצות מכבי? כמה אנחנו מדברים במספרים? אנחנו מדברים על 1,000 קבוצות בסך הכל, 300 אגודות, יש אגודות שהן רב ענפיות. זאת אומרת שאם יזם רוצה לחדור לשוק, כדאי לעבוד דרך. נתח של כ-40% מהספורט בישראל עובר דרך מכבי ישראל, מעבר לספורט העממי. ובמקומות הללו אנחנו הגענו לקבוצות, התפקיד שלנו העיקרי זה להנגיש, אנחנו לא מו"פ, לא עושים מחקר ופיתוח עבור הקבוצות, אנחנו מנגישים את כל מה שקשור לעולם הספורטק לקבוצות שלנו, לצרכים שלהם, באותה מידה אנחנו מצפים ומקווים גם מכל מיני
סטארט-אפים פה ומובילים של חדשנות לבוא ולפנות אלינו כדי לעשות את הפיילוטים. כולנו יודעים שהשוק הישראלי, הקרקע הישראלית זה רק לפיילוט ואף אחד לא יכול להתאשר ולהתקדם, אבל כן יכולים באמצעות הפיילוט הישראלי להתקדם לעולמות, לעולם בכלל. אנחנו הקמנו את העמותה היחידה הראשונה בישראל לגיימינג. אנחנו תמכנו באירוע הגדול שהיה משחקי הגיימינג שהיו באילת לפני כשבועיים ביחד עם מכבי עולמי והמכבייה. אנחנו הקמנו צוות אסטרטגי שהיה פה ניב גולדשטיין קודמי שישב פה, מנכ"ל מכבי נתניה, ועוד צוות שלנו נאור ברחל ועוד חברים, לחשוב מחוץ לקופסה בכל מה שקשור לקידום החדשנות של הקבוצות של מכבי ישראל. אני יכול לומר לכם שמבחינת איגודי הרוחב בספורט הישראלי, כולל התאחדויות ואיגודים, אנחנו המובילים בחוד החנית בנושא הזה ומפתחים את זה כמה שיותר. יאללה, איך אומרים יאללה הפועל? לא, סתם, סתם. יש לי אתך אוהד הפועל, אני לא רוצה להסתבך. לא, בוא, קודם כל שתדע, יש לי חברים טובים מאוד מהפועל, יש פה את הילה בר דוד, כולנו מכירים. אחרי זה יש טרשטוק וכאלה בסוף. יאללה, מדהים, אני באתי לחמם את העניינים שחם. טוב, אז איזר, השקעת בווייז כשהרבה תגיד לא... תגיד רגע, תנסה רגע, כן. תנשום עמוק, תגיד איזהר, תנסה, זה אני עובד? מנתניה, זה לא יעזור, נו, מה? אתה גר בקדימה, אתה יודע שהאפקטים, איזהר, טוב, אבל אנחנו חברים מימים ימימה. פגשתי את איזהר במסיבת פורים לפני 6 שנים, אמרתי לו, איזהר, אתה הולך לפוליטיקה, הנה, ליאור הבן שלך שומע. אומר לי, לא, עזוב אותי, שטויות, לא יקרה. קרה. טוב, אז כמי שבאמת לא סתם השפתיים, מוביל, חברתי ודוחף, ואני מכיר את זה ונעים לי להגיד את זה בפניך וגם ברמה האישית, אתה בטוח מסכים עם הדרך של קלמן, אבל בוא שנייה נסתכל על עולם הסטארט-אפים הישראלי, כולם אומרים איזה יופי, ספאקים ויוניקורן והנפקות, נכון, אנחנו מסתכלים וכולם מתפעלים, אבל מספר הסטארט-אפים הישראלי, early stage, חברות שמוקמות משנה לשנה, לא רק שהם מדרדר, קטן בצורה מטורפת. סטארט-אפ ניישן, לעוד כמה שנים, או שהשוודים, הפינים והרבה אחרים כבר ישימו לנו אבק. אז אני מקווה מאוד שאנחנו באיזושהי נקודת פיתול ואנחנו נראה את החזרה משם. בסופו של דבר, אומת הסטארט-אפ פה נבנית על יסודות קפיטליסטיים לחלוטין. העולם הקפיטליסטי בארצות הברית ובמקומות אחרים וגם בישראל הולך איפה שנראים הרווחים, וכרגע הגבינה שם זזה לעולם ה-mid to late stage השקעות, וככה זה. תודה לאל, הממשלה לא מתערבת, לא אמורה להתערב, היא כן צריכה לעזור, לממן ולהמשיך לראות שסטארט-אפים בתחילת דרכם מקבלים אימון, בטח בעולם הספורט, אבל גם בתחומים אחרים. ואני חושב שאנחנו נראה את העסק הזה ממשיך. בסופו של דבר, ברור לגמרי, אין חברות גדולות בלי שני חבר'ה שעובדים במקלט, בגראז', בסלון, במטבח, ורצוי שתי חברות, לא רק שני חבר'ה, אלא כל מי שנמצא שם. ואנחנו צריכים להמשיך לעודד את זה. אני חושב שבכלל הסיבה שחלק מאיתנו נמצאים פה, ואני מצדיע לך קלמן גם על העבודה הזאת, זה ההבנה שההשקעות האלה הם גם הזדמנות. זה לא רק חברות ויוניקורנים ותמונות בעיתונים ואיזה יופי עם כל האקזיטים, זה גם הזדמנות לצמצם פערים חברתיים, לתת לאנשים בצפון ובדרום ומחוץ לבועה החמימה שבה אנחנו יושבים כרגע את האפשרות להשתתף, להיות חלק מהמעגל הנפלא הזה של חדשנות, של יצירה וגם של יצירת הזדמנויות כלכליות. וזה, אני חושב, משהו שאנחנו חייבים להמשיך לשמר. יש פה הרבה מאוד עבודה לעשות. העבודה הזאת נעשית באמצעות אנשים טובים שמממנים את כל שרשרת המזון, לא רק מטעמים קפיטליסטיים, אלא גם מעבר לזה, ואנחנו צריכים... זאת אומרת שהיית מצפה מרון כמישהו שעכשיו מוביל את זרוע השקעות של בנק מזרחי, להסתכל ולראות חברה בעיניים ולומר, אני אשקיע בה גם כי יש פה... שתי חברות, עם הערך החברתי, זה נותן לי יותר איזשהו אדוונטג'. כן, כמו שאני מכיר את רון, אני יודע שהוא יעשה עבודה טובה, הוא לא בהכרח יוותר, או בכלל לא יוותר על ההיבט הכלכלי, על ההיבט הפיננסי, הוא צריך לייצר רווחים עבור מי שמעסיקים אותו, אבל יש הרבה מאוד הזדמנויות, ויש הרבה מאוד דרכים לממן חברות שנמצאות גם מחוץ למרכז הבועה החמימה, ויש שם הרבה מאוד הזדמנויות. זו ההזדמנות האמיתית כדי לבנות פה את ההמשך של סטארט-אפ ניישן. אני חושב שאומת החדשנות, זה השם שאנחנו צריכים ללכת עליו, וחדשנות יש גם בירוחם, ויש גם בכפר קסם, ויש גם בגליל, וכמובן ברוטשילד, בתל אביב ובמקומות אחרים. על זה אנחנו צריכים לעבוד, ואם כולנו נצליח בזה, אז כשנשב פה כולנו צעירים הרי בעוד 10-15 שנים, ותשאל אותנו, נראה לך, הנה היוניקורנים שקמו בתעשיית הספורט,
בנצרת, בדרום ירוחם, בכל מקום. נכון, היינו ביחד בבני ברק, צודק לגמרי. יש שם כבר יוניקון אחד חרדי שגדל בבני ברק, ראינו אותם ביחד. אז יש הרבה מה לעשות, יש הזדמנויות פנטסטיות, ואני אופטימי שנמשיך לראות אותם, ואנחנו חייבים לעודד את כל מי שנמצא שם, ללכת, ליזום, ליצור ולבנות חברות חדשות. איזה כיף, תודה, מנגינה לאוזניים. קלמן? התחלתם השקעות חברתיות בספורט, היום אנחנו רואים שזה באמת גלגל כמו שדיברת. מסר למנכ"לים של חברות, בהמשך למה שיזהר אמר, איך אנחנו, או איך אתה פונה עכשיו, רואים, שומעים אנשים והמסר עובר למנכ"לים של חברות, חבר'ה, קחו צעד, תשקיעו בספורט. רק ככה שאנשים יקבלו פרופורציות, בתנועות הנוער, עד כמה שאני זוכר, לפני כמה שנים, היו רשומים כ-350,000 ילדים. באגודות הספורט היו רשומים למעלה מ-600,000. כלומר, זה, אם יש נגיעה חינוכית, ערכית, זה באגודות הספורט. כי אני מסתכל על הנכדים שלי, ואני רואה את הנכדים שלי, המאמן בשבילהם זה דמות שהיא, בוא נאמר, היא הרבה יותר, הם מעריצים את המאמן הרבה יותר ממה שאת הילד שבא בתנועות הנוער, חס וחלילה, אין לי שום דבר. כן, כן. ברור. אז האימפקט זה דבר מאוד מאוד חשוב. עכשיו, מה שכן, זה לאמץ קבוצות בפריפריה. אנחנו בעיקרון בתל אביב עד היום השקענו לא הרבה, זה היה בהפועל תל אביב לנוער וילדים, אבל גם שם אנחנו כרגע לא. אנחנו בדרך כלל באותם מקומות, למשל בבאר שבע, אנחנו הגענו להפועל באר שבע בכדורסל שהיו בליגה ארצית, היום בליגה תעל. אנחנו, הדרישות שלנו היו שאם יש שם 100 ילדים היום בקבוצות הנוער, שיגיעו בתוך כמה שנים לאלף, הם הגיעו כבר קרוב לאלף, עם קבוצת נשים. כלומר, בלי קבוצת נשים, מדהים, כן. אין יותר כסף. וזה לדעתי אחד הדברים הכי חשובים שישנם, הפריפריה, הפריפריה והפריפריה. מדהים. שני הפאנליסטים הפריפריים שלנו, דוחפים פריפריה, אני חוזר אליך רון, תודה, קלמן. כמה השקעות הם עשיתם השנה? בוא ניגע בבשר קצת, יש פה סטארט-אפיסטים בקהל, רוצים לדעת, יש כסף, והאם תהיה השקעה בספורטסטק, האם יש כיוון לקראת? כן, אז בהחלט, אמנם רק קמנו השנה, אבל הספקנו לעשות בין 14 ל-15 השקעות השנה, באזור 150 מיליון שקל בחברות סטארט-אפ. שם רגע בצד את החברות המסורתיות, שגם שם עשינו לא מעט השקעות, אזור ה-150-200 מיליון שקל השקעות השנה. בהחלט ספורטק וגיימינג וכל הדברים שקשורים לזה בהחלט מעניינים אותנו, אנחנו מאוד מאוד מחפשים השקעות בתחומים האלה. כמו שאמרתי, יש לנו הרבה כסף לבזבז, אנחנו מחפשים את ההשקעות הנכונות ואת השותפים הנכונים. גם אבא שלי אמר לי את זה, עד היום אני מחפש אותו, אבל יאללה, נבוא לדפוק על הדלת, אני בטוח שאחרים יעשו, גם שירי שמנהלת איתך את חטיבת סטארט-אפים, דיברנו על לעשות אירוע השקעות שהוא ממוקד לעולם הספורטסטק, אז זה יהיה נהדר. שירי, כן, יש. נאור, נעשה מילת סיכום כל אחד, ככה שיהיה לנו... קודם כל, אני אוהב לרכב על דברים, אז... יאללה. יאללה. אז אני לא שואל. רון, אתם משקיעים בסטארט-אפים, הכל טוב ויפה. אני אתן לך רעיון. בואו, כמו שאלצ'ולר שחם עושים עבודה יפה מאוד, אני אוהב את הרעיון הזה של תמיכה באגודות ונשים וספורט וכו' וכו', ועושים את זה יפה. אתם מעבר להשקעות. תיקחו ספונסר שיפ, סתם דוגמה, נאסף פה בן דוב למכבי חיפה. תגידו להם, אנחנו נותנים לכם ספונסר תמורת פרסום, אבל את הכסף שאנחנו נותנים לכם לפרסום, תנדבו אותו לחדשנות, לפיתוח, לייצור, לאיזה מו"פ, משהו כזה, כדי שישפר גם אצלם וגם זה. פעם אחת הם תרוויחו גם את התמיכה הזה, ופעם שנייה גם את הפרסום שכולם מחפשים. אז זה הרעיון. דבר שני, לכולכם אני פונה, וכל מי ששומע אותנו, יש איגודים ויש אגודות שמשוות, במיוחד איגודים, לכל הרעיונות והסטארט-אפים שלכם. כל מה שקשור ועולה במוחכם, אני לפחות, אתם יכולים באמצעות אורן לפנות אליי, אני יכול לחבר אליכם את כל האיגודים לכל מיני רעיונות, לפיילוטים, להיות, לשמש הבובות אימון שלכם, מה שנקרא, כדי לפתח את המוצרים שלכם. אז אתם מוזמנים כולם, ובשמחה רבה אנחנו נעזור לכם. איזה כיף.
טוב, אז אני קודם כל מודה לכם ברמה האישית, יזהר, חבר ותמיד תומך, תודה שבאת, נאור, כנל, רון, תודה רבה, המון בהצלחה, וקלמן, תודה רבה. תודה, תודה גדולה לכולם. תודה רבה, היה מרתק.